לחיים. כבר אמרתי שבוע שעבר שאנחנו משתדלים, לשתף את הציבור בסיפור ישועה, ורק סיפורי ישועה שמגיעים באותו יום ממש. היום הייתי בדרך לירושלים, בשעה 8:30 הייתי בדרך לירושלים, וחשבתי לעצמי האם יש איזה סיפור שאני אספר. אז אמרתי לעצמי, היה יהודי אחד מאוד חשוב, הרב שמעון פרוב, התקשר אליי בשעה 6:30, הוא ראש ישיבה בירושלים, יש לו כמה כוללים וזה, והוא דיבר איתי בחצי שעה, ובאמצע הוא אמר לי כמה סיפורי ישועה ממש מיוחדים, אז אמרתי, כנראה זה יהיה הסיפורים הכי טריים. אבל אחר כך התפללתי ערבית, התפללתי מאוחר, התפללתי בשעה 10:30 בירושלים ערבית, באמצע ספירת העומר, ממש אחרי שאמרתי ספירת העומר, אחרי החמן יחזיר לי עבודת בית המקדש, דופק אליי מישהו, לא הסתכלתי, רק הייתי ממש באמצע, אז הוא חיכה, דופק אליי מישהו, והוא ניגש אליי, אומר לי, אני רוצה לספר לך סיפור. מישהו שהכרתי אותו לפני כמה שנים, אבל לא פוגש אותו כל יום, כבר הרבה זמן לא ראיתי אותו בכלל. אפילו לא זיהיתי אותו כבר, ספירת העומר וזה, אני מבקש שזיהיתי אותו. אז הוא אומר, אני רוצה לספר לך סיפור. הוא אומר לי, אתה יודע, נולד לי בת, כך הוא אומר לי. ואני ידעתי שהיה לו ילדים, זאת אומרת, יש לו שתי בנים, הגדול, הקטן הוא בן 14, וידעתי שהרבה שנים אין לו ילדים, והוא סיפר לי בעבר שהוא התחיל ללמוד זרע שמשון, לזכות שיהיה לו ילדים. ועכשיו הוא אומר לי, נולד לי בת. אמרתי לו, תשמע, אני זוכר שאתה אמרת לי, ממש אתה התייאשת אפילו. אומר לי, כן, אני התכוונתי להגיד לך שהתייאשתי מהשתדלות ומסתם דברים, אבל זרע שמשון התמדתי והתמדתי והתמדתי כל הזמן לזכות שאני אזכה לעוד ילדים. היה לו רק שתי בנים, הוא רוצה בת גם, והוא רוצה עוד בנים. אז הוא סיפר לי שלפני כמה שנים הוא היה אצל הרב מינצר, יש יהודי מאוד מאוד חשוב, הוא היה מקובל, ויהודי מאוד חשוב בירושלים, קראו לו הרב מינצר. הוא אומר לי, ישב הרב מינצר. נפטר כבר, כן, נפטר לפני שנה בערך, רבי אלעזר, מרדכי אלעזר בן רבי אברהם, והוא היה אצלו, אומר, ישבתי אצלו לילה שלם, לילה שלם, והוא אמר לו, יש לי עצה אחת בשבילך, ללמוד זרע שמשון, הוא לקח את הספר זרע שמשון, הוא כתב לו בספר, אני, כך הוא כותב, אני ערב קבלן שיתקיימו בך ברכותיו של המחבר. עכשיו, הסיפור הזה היה כמה שנים כבר, כנראה 3, אולי קצת יותר אפילו. אבל הוא אומר לי ככה, אני מיד לא היה כך דבר, לא היה שבת אחד שלא למדתי זרע שמשון, והתמדתי בזה והתמדתי בזה, אפילו שלא ראיתי מיד את הישועה. כי ידעתי שאני צריך ישועה אל-טבעית. התמדתי והתמדתי, אבל תמיד זה היה באמונה שלמה, באמונה תמימה. ועכשיו הוא אומר לי, תדע לך שזכינו מעל דרך הטבע, הוא אומר לי, ממש מעל דרך הטבע, זכינו לפקד בבת. הוא אמר לי את זה בשמחה ובהתרגשות, ואני יכול להגיד לכם שממש ירד לי דמעות כשסיפר לי את זה. אמרתי לו, אבל הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, הרבה פעמים אנשים אומרים, אני לומד זרע שמשון, לומדים חודשיים ולא רואים כלום. אומרים לי, מה, לא רואים, וברור, יש אנשים שרואים ישועות מיד, אבל יש כאלה שלוקח להם זמן. אז הרבה פעמים אני אומר לאנשים, תשמעו, ישועות קשות מעל דרך הטבע, זה לא דבר שזוכה לזה כל אחד. ולא זוכרים לזה כל יום. אפילו אם הצדיק יש כוחו גדול, אבל הקדוש ברוך הוא לא משנה את הטבע כל רגע, וזה לא, אנחנו לא מבינים חשבונות שמיים. אבל ברור שבן אדם שיזכה לישועה מעל דרך הטבע, הוא צריך גם כן לעשות דברים מעל דרך הטבע. קושי. ואם בן אדם לומד 4 שנים בעקביות, בלי לחסר, ממש לא יודע אם כל יום, אבל בלי לחסר מהקבלה שלו, בעקביות, אפילו אם הוא עוד לא רואה את הישועה, אז ודאי שהוא זוכר לראות ישועה מעל דרך הטבע גם כן. כמו שהאיש הזה זכה. אבל הוא אומר לי, תמיד האמנתי והרגשתי שאנחנו נזכה לישועה. כמו שעבר כל כך הרבה שנים אחרי הכל, וברוך השם הוא זכה לישועה, ושהקדוש ברוך הוא יעזור, שהוא יזכה לעוד ועוד ועוד ישועות, כי הוא צריך עוד כמה ישועות, אז שגם כן שהוא יזכה, ושכל אלה שמצפים לישועה, וכל אלה שמחכים לכל הישועות, שכולם יזכו, שיתקיימו בהם כל ברכותיו של המחבר. אני רוצה להזכיר את השמות גם כן, אלה שמבקשים גם כן שיזכות לישועות, ואז נתחיל מיד את השיעור. הלימוד היום לזכות המקובל הצ...